שלום וברוכים הבאים לפרונטנד טופ 10 במהדורת השביעי לאוקטובר 2019. קדימה, מתחילים. לינק ראשון הוא של שני חבר'ה ישראלים, מתן יוסף ורועי ברקוביץ' J-Snippets, Useful Code Snippet for JavaScript. זה עמוד פייסבוק וחשבון טוויטר שבו תוכלו לקבל כל מיני סניפטים מעניינים ל-JavaScript. הסניפטים יכולים להיות מעניינים, מצחיקים, ופעם בכמה זמן גם משחררים חידת JavaScript שבו אתם יכולים להצביע ולהגיד מה אתם חושבים שתהיה התוצאה. אחלה עמוד, באמת, פרגן לכם, מברוק. הלינק הבא הוא שוב של אלעד שכטר, שגם אותו הזכרנו כבר כמה פעמים. The Complete Guide to Responsive Images, אז איזשהו מדריך שמדבר על איך להתמודד עם תמונות רספונסיביות בעולם הווב, החל מאיזשהו רקע שמדבר על ההבדלים בין מה זה CSS Resolution, ל-Device Resolution, ל-Density Resolution, מה ההבדלים בין כל הרזולוציות האלה, איך להתמודד עם כל אחת מהן, בהתחלה הוא מדבר על איך לעשות את זה בעזרת פרופרטי שנקרא SRC set, שאתה יכול לתת תמונה שונה לכל אחד מהרזולוציות, בהתאם לרזולוציה שהמסך שכרגע עמוד נפתח בו, ובהמשך הוא מדבר על אלמנט בשם picture, שנכנס ב-HTML5, שבו אתם ממש יכולים להגדיר סורסים שונים לפי media queries לתמונה. Okay, אז יש איזושהי דוגמה מאוד מפורסמת של גוגל חום, שמראים איך בעזרת picture וsource הם ממש משנים את התמונה של החתול החמוד הזה. אז באמת מאמר מצוין, תודה אלעד. ממשיכים הלאה. SAS, the module system is launched. אז, בשעה טובה, SAS מאפשרים עכשיו לעבוד עם מודולים כמו שצריך. הם בעצם אמנם שומרים את import, אבל מוסיפים עוד אפשרות חדשה שנקראת use, שהיא הרבה יותר חכמה מ-import, ומאפשרת לכם להביא מודולים מספריות אחרות או מספרייה שלכם, ובאופן אוטומטי בניגוד לאימפורט הוא יביא את הספרייה רק פעם אחת, זאת אומרת הוא יעשה את האימפורט רק פעם אחת אפילו אם אתם קוראים ליוז הזה כמה פעמים. הם מוסיפים עוד כל מיני יכולות מאוד מעניינות, שווה לקרוא עליהם כאן. Avoid 100VH on mobile web. אז יש איזושהי יחידת מידה ב-CSS שנקראת VH, viewport height, ובמאמר הזה בעצם מזהירים מהשימוש ב-VH במכשירי מובייל. למה? כי בעוד שבמסכים רגילים, בדסקטופ, ה-100% של ה-viewport ייקח את ה-100% של ה-viewport, במובייל הוא לא מתחשב באדרס בר, בגלל שכשאתה גולל במובייל, למשל בחום, אז האדרס בר נעלם, ואז ה-100% של ה-viewport height משתנה. אז בתור התחלה הוא מדבר על הבעייתיות, ומסביר ומראה את הדוגמה, אחרי זה הוא מדבר על הפתרון, שאפשר להשתמש ב-Window Inner Height, אבל זה אומר להשתמש ב-JavaScript. בתגובות אפשר למצוא איזשהו hack קטן שיודע לעשות את זה בלי JavaScript, שנראה ככה בעזרת קלק. הבא בתור, Create Your First GitHub Package. אז לפני כמה חודשים דיברנו על זה ש-GitHub יצאו עם Package Registry חדש, שבא להתחרות ב-NPM, אז חלק מהיוזרים כבר קיבלו איזושהי גרסת בטא שהם יכולים להתחיל לעבוד איתה, ומישהו לקח את זה צעד קדימה ופרסם מדריך על איך מפרסמים NPM package בגיטאב במקום ב-NPM כמו שאנחנו רגילים. אז אם בא לכם לעבור לגיטאב ב-NPM, הנה מדריך שיסביר לכם איך לעשות את זה, והוא גם מדבר על ההבדלים בין גיטאב ל-NPM, לא שיש יותר מדי, אבל סתם נחמד. הבא בתור, create app, your tool for starting a new webpack or parcel project. אז ואיזשהו כלי מעולה. נניח שאתם עכשיו רוצים להרים פרויקט חדש של React למשל, ולא בא לכם להשתמש ב-Create React App. כנראה שאתם תרצו להשתמש ב-Webpack בשביל לעשות את זה, ועכשיו לכו תתחילו לקנפג את Webpack שידע לעבוד עם SCSS, וידע לעבוד עם TypeScript, וידע, לא יודע, לעשות לינטינג כמו שצריך, ולהביא את האימג'ים שאתם משתמשים בהם. קיצור, סיפור שיכול לקחת לא מעט זמן. אז create app.dev, איזשהו כלי ממש נחמד שעובד גם עם Webpack וגם עם Parcel אם אתם מעדיפים. אתם מסמנים לו מה הספרייה הראשית שאתם רוצים לעבוד איתה, מה הטרנספיילר, אז דיברנו על TypeScript, אני אקח את TypeScript, סטיילינג אני הולך לעבוד עם SAS, ו-image יהיו לי תמונות PNG ו-SVG. אז קודם כל אתם יכולים לראות מה הקונפיגורציה של כל אחד מהכלים בהם השתמשנו, אם זה TypeScript, הולך מפה פלאש, הקונפיגורציה של פקט ג'ייסון, אוקיי? והקונפיגורציה של וויבפק כמובן, ואחרי זה הוא מסביר לכם
איך בעצם לבנות את הפרויקט, החל מהפקודות דשת שאתם צריכים להריץ, ואתם יכולים לעשות גם דאונלוד לכל הקבצים האלה בעצם בבת אחת, ולהתחיל את הפרויקט שלכם. כלי מאוד מאוד יעיל, אהבתי. Possibly the most useful CSS trick. אז אני לא יודע לגבי הכותרת, כי אני בטוח שזה לא הטריק הכי שימושי ב-CSS, אבל זה טריק כן שימושי ב-CSS. אז נניח שיש לכם איזשהו input עם placeholder וכפתור search. עכשיו, בהרבה מקרים אתם תרצו או לעשות disable לכפתור search, או לחילופין, להעלים אותו לגמרי כל עוד ה-input הוא ריק. אוקיי? אז ככה, סתם, ב-JavaScript מה אתם עושים? בודקים, האם ה-value שונה מכלום? אם כן, activate search button, אם לא, deactivate search button. יופי. איך אפשר לעשות את זה בעזרת CSS? אז יש פסודו קלאס שנקרא placeholder shown, ויש פסודו קלאס שנקרא not. Not הוא טיפה יותר מוכר, הוא מאפשר לכם להגיד, הסלקטור הזה, שהוא לא ככה וככה וככה. למשל, הדיב הזה, שאין לו את הקלאס הזה והזה. Placeholder shown הוא מגניב. למה? הוא יהיה אקטיבי, רק במידה, וה-placeholder בתוך ה-input, הדבר הזה, הוא יהיה ויזבילי. מתי הוא ויזבילי? כשה-input הוא ריק. אז, מה שאתם יכולים לעשות, את הדבר הבא. יש לכם את הכפתור, by default to display none. אם ה-input הוא לא עם placeholder shown, זאת אומרת, אם הוא לא ריק, לכו לכפתור שימצא אחריו, ותראו אותו. עשו ה-display block. טריק מגניב, נחמד. לא הכרתי. Creating custom JavaScript syntax with Babel. אז Babel זה כלי טרנספיילר מאוד חזק שאנחנו משתמשים בו ביום-יום, חלק מאיתנו אפילו לא יודעים שהוא נמצא שם ברקע, ומה שמעניין בבאבל זה שהוא יודע לקחת איזשהו סינטקס של שפה ולעשות לו טרנספילציה ל-JavaScript. אוקיי? כך למשל כשאתם משתמשים בפיצ'רים חדשים של ECMAScript, הוא יודע לעשות טרנספילציה ל-ES5 ואז דפדפנים פחות מודרניים יודעים להריץ את הקוד שלכם, אוקיי? כל הספריות הגדולות משתמשות בזה, כנראה אתם משתמשים בזה גם. אז במאמר הזה, זה מאמר מאוד מאוד טכני, והוא מסביר על איך ליצור סינטקס JavaScript משלכם, בעזרת בבל, שבבל ידע לקחת אותו ולעשות אותו טרנספילציה למה שאתם רוצים, אוקיי? אז הדוגמה שהוא משתמש בה, הוא לוקח את הסינטקס הזה, אוקיי? של שני אמפרסנט לפני פונקציה, ובעצם זה יוצר carry function, זה אומר שיש לכם למשל בפונקציה הזאת שלושה פרמטרים, okay, נניח שקראתם לפונקציה והעברתם רק שני פרמטרים, אחרי זה תוכלו לקרוא לשוב, להעביר את הפרמטר השלישי ותקבלו את התוצאה הנכונה. Okay? אז המאמר הזה שוב הוא מאוד מאוד טכני, הוא מסביר על הברזלים מאחורי בבל ועל מה שקורה מאחורי הקלעים, מאוד מאוד מעניין ומעשיר את הידע ונותן לכם טיפה הבנה לגבי מה קורה בזמן שאתם כותבים ב-ES6 למשל, זה עושה טרנספילציה ל-ES5. That feeling when you first discover document design mode, אז איזשהו בטוויט בטוויטר שעשה לא מעט בז, הוא מדבר על איזושהי אפשרות בדפדפן, בחום, שאתם יכולים לעשות, document.design mode, לעשות לו on, ואז בעצם כל התוכן בעמוד נהיה editability, אתם יכולים לערוך אותו on the fly. אז בואו ננסה את זה, כי למה לא בעצם? document.designMode שווה on, ושימו לב מה קורה עכשיו, אני יכול לערוך לו את הטוויט. The feeling when you first discover design mode, cool. אין בזה יותר מדי חידוש, כן, אתם בגדול יכולים לעשות את אותו דבר דרך ה-developers tool, כן, אתם יכולים לערוך ישירות את האלמנט, אבל סתם זה כאילו זה אינליין, ואתם יכולים לערוך כל מיני דברים, חמוד. ולינק אחרון להיום, Zero Div Pure CSS Pixel Art Animations, הנה הלינק שיפוצץ לכם את המוח לפני סוף שבוע, כל הדבר הזה נעשה בעזרת 0 דיבים, אל תתחכמו, זה נעשה גם בלי ספנים, כל הדבר הזה הוא נעשה בבוקס שדו, בעזרת After, Before, על הבדי עצמו, אז הנה הבדי שלכם, הנה Before, והנה After, רק כדי לראות מה קורה כאן, אז אם אני מוריד את זה, אז תראו מה קורה, אם אני מוריד את הקונטנט כאן, תראו מה קורה, הכל נעלם. מגניב, אה? אז בעצם יש כאן הרבה משחק עם בוקס שדו מן הסתם, ואנימציות, אבל איזה מטורף. זה הכל היום. תודה שהצטרפתם, יש לכם לינקים, שתפו אותי, frontendgil@outbrain.com. תודה רבה, יאללה ביי.